אבל אחד הדברים שהלהיב אותי במיוחד, שחזרנו מהמפגש השני, שבו כבר ממש עבדנו על הדברים, ואורי היה בחול, ואורי הוא המפיק של הערב הזה, שלחתי לו מייל עם שורה אחת. אתה לא מאמין, אבל כל האנשים שאספתי סביב השולחן, עוסקים ומתפרנסים במה שהם אוהבים. כמה מאיתנו יכולים להגיד את זה על עצמנו? אתם לא צריכים להגיד. אני חשבתי על משהו אחר. לפעמים המציאות מכריחה אותנו לא להתפרנס ממה שאנחנו הכי אוהבים לעשות. אבל אם נסתכל מסביבנו, נגלה יוזמות ומקומות שבהם אנחנו יכולים ורצוי שנעשה מה שאנחנו אוהבים בהתנדבות, בתרומה, וככה בכיף, כדי שנדע לאזן את זה. ואני יצאתי מהמפגש הזה באמת עם ההרגשה לשאוף ולרצות ולעשות את מה שאני אוהבת. ולמזלי לי קצת עושה את זה, ולפעמים לא, אבל יש עוד אחד שממש ממש עושה במציאות את מה שהוא אוהב, ומאפשר לנו, גם אם יש לנו חלום כזה, לבנות איזה יורט פתאום באמצע החיים, מי שיודע, יורט זה אוהל כזה ענק שבונים בכל מיני מקומות בעולם, אז אסף במקום שלו פתח סדנה, סדנה קהילתית לקיימות. זאת אומרת שאם יש לכם חלום לבנות משהו ואין לכם מושג איך לעשות את זה, ממכונית, דרך יורט ודרך מגדל פעמון שיצלצל בבית ספר במקום דינג דונג, במקום פעמון אלקטרוני, אז אפשר ללכת לאסף לסדנה ולעשות את זה, יש לו שם את כל הכלים. אז אסף צ'רטקוף. הוא מייסד טרנזישן טבעון, הוא מקים את התאר בידיים, תעביר, הוא מקים את הסדנה לקהילתית לקיימות בטבעון, הוא מורה לפרמקלצ'ר, הוא גר בטבעון 3 שנים עם אופרה ואילן, והמקום שהוא הכי אוהב בטבעון זה הוואדי מתחת לבית שלו, זה הוואדי מתחת לדגניות. הכי טוב, נכון? אז שלום לכולם. אני לא אדבר על הסדנה הקהילתית לקיימות, למרות שהייתה כאן הקדמה רצינית. אני אדבר על איך עושים מהפכה בלי שישימו לב אליכם. וכשאני שואל את השאלה הזאת, אני מרגיש שאני צריך להבין מה זה מהפכה. אני החלטתי לצאת לחקור את זה, ואני חוקר בצורה נורא אסוציאטיבית. והתחלתי לשאול, התחלתי במבחן גוגל. מבחן שאני נוהג לעשות הרבה, אני בטוח שהרבה אחרים נוהגים גם לעשות את זה. כתבתי מהפכה, ביקשתי תמונות. התמונה הראשונה, מהפכה צרפתית, מחאת האוהלים בקיץ 2011, אחר כך כיכר תחריר, אותו זמן פחות או יותר, סדרה טלוויזיה אמריקאית, ירדה לא מזמן, ואיזה שלט פרסומת מתקופת הבחירות האחרונה. יש כאן טווח מאוד מאוד רחב של מה שאנחנו, זאת אומרת, מי שקובע מה יש בגוגל זה בעצם אנחנו כותבים את המידע, כולנו ביחד. בעצם יש כאן טווח מאוד רחב למה זה מהפכה לפי המבחן הזה, והלכתי, אמרתי, טוב, אז בואו נלך לצד שני, הלכתי לאקדמיה. אז הנטינגטון אומר שמהפכה היא שינוי מהיר, עמוק ואלים, המשפיע על הערכים הדומיננטיים בחברה, על המוסדות הפוליטיים ועל המבנה החברתי. עכשיו, יש לי בעיה בעיקר עם החלק הראשון, כי מהאינטואיציה שלי, מה שאני מבין על מהפכות, זאת אומרת, ממה שאני קורא, רואה, חושב, מרגיש, זה לא בהכרח, לא הכל יושב כאן. יש מהפכות שהן לא מהירות, יש מהפכות שהן לא עמוקות, יש מהפכות שהן לא אלימות. אז זה לא הספיק לי. והמשכתי ולקחתי את השלוש מילים האלה בעברית, מהפכה, הפיכה ומהפך, שיש ביניהם כמובן איזה קשר, וניסיתי לסדר, אולי מהסיפור שלהם יצא משהו. מהפכת הדפוס לצורך העניין, ההפיכה במצרים והמהפך השלטוני ב-77, יש להם משהו משותף, אבל יש ביניהם גם הרבה הרבה שונה. מה שאני יודע מהנקודה הזאת, בהקשר להגדרה הקודמת שהייתה מהשקופית הקודמת, זה שמהפכה, מכאן אפשר לראות שמהפכה יכולה להיות עמוקה ולא אלימה, כמו מהפכת הדפוס, וההפיכה יכולה להיות, היא אלימה והיא לא תמיד עמוקה, מכל מיני סיבות היא לא עמוקה, היא פשוט לא עושה עבודה עמוקה, זה עדיין לא הספיק לי, זאת אומרת, עדיין לא מספיק מידע יש לי כאן על מה זה מהפכה. ואז בדקתי מי קרא למהפכה בשם שלה. אז קופרניקוס שאחראי למהפכה הקופרניקאית. מה זה המהפכה הקופרניקאית? המהפכה בתפיסה המדעית, שבמקום שהשמש סובבת סביב כדור הארץ, כדור הארץ בעצם סובב סביב השמש. והוא קרא לספר שלו, שבעברית
קוראים לו על תנועת גרמי השמיים, הוא השתמש במילה revolution. המשמעות של המילה revolution בהקשר הזה היא משהו שחוזר על עצמו חלילה. חוזר עוד פעם אותו דבר כל הזמן, ויש כאן איזשהו רמז למה זה מהפכה אולי גם בהקשר שלנו. ואז הלכתי, חיפשתי עוד הגדרות. הגדרה דווקא קלה, מהפכה, אירוע בהיסטוריה ששינה את פניה של מדינה מסוימת או את פני החברה האנושית כולה. אוקיי, משהו שאפשר לעבוד איתו, אבל זה רחב מדי. ואז הלכתי לדוגמאות שוויקי מילון נותן, וזה צייר שני סוגים מעניינים, זה פיצל, זה לשני סיפורים, שמכאן העניין, זה מתחיל להפוך להיות מעניין. הוא סרטט מהפכות, הדוגמה אחת זה המהפכה הצרפתית, הדוגמאות של המהפכה הצרפתית, למשל, דוגמאות דומות, והדוגמה השנייה, מהפכת הדפוס. שני סוגים של המהפכות מאוד שונים אחת מהשנייה, בשתיהם כבר השתמשתי. אנחנו יכולים לראות שהמהפכה הצרפתית יש לה דוגמאות, יש לה הרבה מן המשותף עם עוד הרבה מהפכות אחרות, וגם מהפכת הדפוס יש לה הרבה מן המשותף עם עוד מהפכות אחרות, אבל בין הלמעלה ללמטה כאן לא בהכרח יש הרבה קשר למות לשתי הקבוצות האלה קוראים מהפכות. אז אני קורא לזה שני סוגים של מהפכות, שני סוגים שונים, ואני אנסה עכשיו לדבר קצת על ההבדלים ביניהם. אז מהפכה, רבולוציה, הסוג הראשון, המהפכה הצרפתית, המהפכה הבולשוויקית, האביב הערבי ועוד המון המון מהפכות מאותה תקופה, או באותה תקופה, באותה צורה, סליחה. אז הן, הרבה פעמים זה רשימה של קריטריונים שנותנים לנו איזשהו פוקוס, לא הכל חל על הכל, עם כוחניות, המהפכה היא מעמדית, יש כאן שני מעמדות שנלחמים, או הרבה מעמדות שמחפשים להחליף אחד את השני, או לשנות מקום. היא ברת הפיכה, המהפכה הצרפתית הסתיימה בנפוליון שבא ועשה מה שהוא רצה אחר כך, ואנחנו יכולים לראות עוד הרבה מהפכות שהן מהפכות של ממש אזורים שלמים שהמהפכה בכמה ימים, כמה פעמים החליפו את השלטון. היא מהירה מאוד, בטווח של ימים, חודשים, שנים ולא יותר מזה, אלה מהפכות. היא אידיאולוגית או דוגמטית, במובן שיש לה רעיון שהיא דוגמטית, תכף אני אתייחס גם אל ההפך שלה. אז היא דוגמטית בזה שיש לה רעיון, יש לה איזושהי אידאה שהיא מנסה אותה לקדם, והיא לא סוטה ממנה. היא נכשלת, היא יכולה או להיכשל או להצליח, אבל היא לא סוטה ממנה. היא רומנטית בזה שהיא או מסתכלת על העבר או מסתכלת על העתיד אל מול האידאה הזאת. היא אומרת, כמה טוב היה, בואו נחזיר את זה, או כמה טוב יהיה כשיהיה לנו ככה, ובזה היא רומנטית, בזה היא הורגת בעין. וכנגד כל הסיכויים, אחרי שמהפכה מצליחה או נכשלת, משכתבים את ההיסטוריה מחדש, ואנחנו נכנסים עכשיו יש אלה ניצחו את אלה, ואלה הטובים ואלה הרעים, ככה מלמדים אותנו גם בשיעור היסטוריה בבית ספר, לפחות אותי, ככה לימדו. אבולוציה, או אני מוריד את ה-R, התפתחות בעברית, לצורך הסוג השני, אז היא פסיבית, אין לה מוקד כוח מרכזי. היא לא יוצאת מתוך, היא גם לא אמוציונלית, היא מאוד, אני לא אקרא לזה רציונלית, אבל היא לא אמוציונלית. היא בדיעבדית, אנחנו לא מזהים אותה תוך כדי, אנחנו מזהים אותה רק כשמסתכלים אחורה. היא לא הפיכה, יש משהו, רעיון שנקרא נעילה טכנולוגית, במובן של המהפכה החקלאית, לא, זאת אומרת, ברגע שנהיינו חקלאים, מאוד קשה לחברה חקלאית לחזור אחורה ולהיות חברה לקטית פתאום. היא ננעלה לטכנולוגיה, האוכלוסייה התדשנה והיא גדלה, ואנחנו לא יכולים בעצם לחזור אחורה. היא איטית, היא קורית מאוד לאט בטווח של עשרות שנים, מאות שנים, אלפי שנים. אלה המהפכות האבולוציונית, מיליוני שנים בטח אם אנחנו מדברים, מיליוני ועשרות מיליונים, אנחנו מדברים על בעלי חיים, כרגע אני מדבר על רעיונות אבולוציוניים בהקשר התרבותי מן הסתם. היא פרגמטית ומותאמת למצב, היא לא דוגמטית, זה האנטיתזה הדוגמטית. היא בעצם קוראת את המצב ושואלת מה עכשיו אני צריכה לעשות כדי להמשיך ולשרוד, אבולוציה. אז אני עושה את הדבר, אם אנחנו יכולים להעניש אותה ולהגיד שיש לה רצון, אני עושה את הדבר שהכי מתאים לסיטואציה. אין לי דוגמה, אין לי רעיון שאני עוקבת אחריו. סליחה? אוקיי, אז עד כאן אבולוציה. מעולה. אז עכשיו אני מחפש דוגמה אחת טובה, שתמחיש את ההבדל בין שניהם, אני אסתכל על דיאטות רצח. אוקיי? דיאטת רצח היא סוג של מהפכה.
אנחנו באים, אוקיי, עוד שבועיים בסיני, אני חייב להיראות ככה וככה, מעולה, מוריד 10 קילו, 20, לא משנה כל אחד וכמה שהוא מוריד, ומחזיר את זה חזרה. אני משנה, יש לי מטרה, יש לי גם אידאה, אידאל היופי, אוקיי, כנראה בדרך כלל, ויש לי אידאה, אני חותר אליה, אבל אחר כך, בקלות זה מתהפך. אנחנו רואים איך המנגנונים שלנו, אין כאן משהו שורשי עמוק שהתפתח בעקבות ה... ה-30 day guarantee, מהאחריות, או אם אתה לא מוריד 10 קילו בעשרה ימים, אז אני מחזיר לך את הכסף. זה דיאטות רצח, זה הסוג הזה של ה... אם אנחנו מסתכלים על הצד השני כדי להמחיש את הקיצון, אז אנחנו מדברים על לא... זאת אומרת, לשנות הרגלים, לשנות חשיבה, לשנות את האידאה, להזיז את האידאה ולרצות לחיות, להתפתח, להתאים את הגוף שלי למצב שבו אני נמצא, וכאן אין לנו את ה... אין לנו את הקפיצות האלה, את המהפכה ששולטת עלינו בה. זאת אומרת, כאן יש משהו ששולט עלינו. אנחנו מנסים להפוך אותו וכולנו חוזר עלינו, כשכאן אנחנו מחליטים שאנחנו פשוט מתפתחים. בעצם, I'm not dieting, I'm changing my lifestyle. זה בעצם אמירה, אם אנחנו לוקחים את הדוגמה הזאת, ואנחנו מדברים עכשיו על changing my lifestyle בהמון מובנים. אז בואו נניח לרגע, שבשנת 2025 נגמר הנפט באופן מוחלט, אז בואו נתכנן את העיירה, את טבעון, ככה שביום שהנפט ייגמר, אז באמת נהיה מוכנים לכך. אז זה נשמע כמו תרגיל שלאף אחד אין כוח לעשות אותו עכשיו, זה יהיה נורא ארוך, אבל רוב הופקינס, בחור אירי, מורה לפרמקלצ'ר, לקח את התרגיל הזה לאיזו קבוצה של פעילים סביבתיים שהוא לימד בעיירה קטנה באירלנד, קינסייל קוראים לה, והוא אמר, בואו תעשו את זה. והם עשו את התרגיל, הם הגיעו לתובנות מאוד מאוד מעניינות, ככה שהעיירה שלהם, אחרי שהם פנו לעיירה, ממש אימצה את כל הרעיונות האלה והפכה את זה לתוכנית Energy Descent Plan. זאת אומרת, התוכנית לגמילה מאנרגיה של העיירה. אם יש סוף לאנרגיה, אנחנו רוצים חיים שהם לא תלויים באנרגיה. וממש הצליחו לערב את העיירה. רוב הבין שהוא עלה כאן על משהו, והוא לקח את זה, הפך את זה למודל, שהמודל הזה בעצם מה שהוא עושה, זה לוקח קהילות, מעמיד אותם מול משברים מדומיינים או משברים עתידיים, הגיוניים, שיכולים לקרות, ומנסה למוסס את המשבר, לגרום למשבר להיעלם. זאת אומרת שכשנגיע למשבר, אנחנו נחווה אותו כאילו הוא לא משבר, כאילו אנחנו מוכנים לו לגמרי. והוא לקח את המודל הזה, הוא קרא לזה transition, מהמילה מעבר, ו... את המודל הזה הוא התחיל להפיץ לאנשים בכל, יחד עם קבוצה של, הוא עשה את זה בעיר שלו, טוטנס, והוא המשיך בעיירה והמשיך להפיץ את זה הלאה. היום, 9 שנים אחרי, אנחנו רואים מעל 1,000 קהילות בכל העולם שמתרגלות את המודל הזה. עכשיו, חשוב להבין שכל קהילה מתרגלת את זה. אנחנו מדברים על אבולוציה, לא על רבולוציה. כל קהילה מתרגלת את זה, לוקחת את הדברים שמתאימים לה ועושה מהם משהו, מה שמתאים לה במקום הספציפי. אנחנו מחפשים התאמה כאן, אנחנו מנסים להתאים את עצמנו לסביבה שלנו. אז יש קבוצות שמתעסקות בכלכלה ו... חסר שם אחד, מה זה? המפה, כן, אני תכף אגיד על זה משהו. הן מתעסקות בכלכלה חליפית וממציאים מטבעות חליפיים, בגידול מזון, בלפתור בעיות תחבורה, זאת אומרת, תחבורה לא מבוססת נפט, חברות קואופרטיביים של אנרגיה, המון המון פרויקטים, אם נכנסים לאתר של טרנזישן העולמי, אפשר למצוא שם פרויקטים בערימות, וזה הופך להיות מין סוג של סל שכל יוזמה חדשה יכולה לקחת את אותם רעיונות מאותו סל, ולנסות לממש את זה אצלה. טרנזישן טבעון לצורך העניין. אז, רגע, יש לי איזה. התחלנו לעבוד באפריל 2013, כל שבועיים אנחנו נפגשים, מאז כל שבועיים, לאחרונה התחלנו לעבוד בתאים סביב נושאים, תא כלכלה, תא תחבורה, לא ניכנס למה זה אומר, תבואו לראות. פעם בחודש אנחנו עושים מפגש שלם, שזה שדרה לב מוח, שזה בעצם מפגש של כל הנציגים של התאים ביחד, יושבים ומעדכנים מה קורה אחד אצל השני. במאי 2014, ממש עכשיו, אז טרנזישן טבעון היא היוזמה הישראלית הראשונה שהפכה להיות רשמית ברשת העולמית, שזה כן, אפשר למחוא כפיים על זה, שתראו בסרט. הפעולה הראשונה, האשכרה של לצאת החוצה ולדבר עם הקהל, עם האנשים ולא רק עם עצמנו, הייתה הטבעוניאדה שהייתה בפברואר, ומאז אנחנו עוד עובדים על פרויקטים חדשים. סליחה על זה, זה אמור להיות לבוא אחר כך. אז איך אנחנו עושים מהפכה מבלי שישימו לב אלינו? אז אני רוצה להגיד שאני בעצם לא אומר, אנחנו לא צריכים לעשות מהפכה. מהפכות,
קשה מאוד לשלוט בהם, והם חוזרות אחר כך והם הפיכות והם כאב ראש. אנחנו צריכים לעשות אבולוציה, אנחנו רוצים להתאים את עצמנו למצב, בלי אידאות, פשוט לקרוא את הסיטואציה, לתכנן אותה קדימה, ולהחליט איך אנחנו רוצים שבעוד, אם אנחנו כאן עוד לפחות כמה עשרות שנים, לפחות בואו נחיה, בואו נתקדם לכיוון עתיד יותר טוב עבור עצמנו, וזה מתחיל מלשמוח ולחגוג הצלחות ולחיות בכיף. אם רוב הופקינס אומר לסיום, אם נחכה לממשלות זה יהיה מאוחר מדי, אם נפעל כיחידים זה יהיה מעט מדי, אך אם נפעל כקהילות זה עשוי להיות בדיוק מספיק, בדיוק בזמן. בעוד יומיים יש מפגש טרנזישן רחב בקרון הספרים, ב8:30 אני מזמין את כולם להגיע, בואו לעשות אבולוציה, ובחמישי אנחנו שותלים בגינה הקהילתית, שזה גם פרויקט של טרנזישן. מה, זה סוף שנת הלימודים. מה? זה לטל אחר כך. תודה רבה.